שלום. אין היה ברכות ת' ר' עין ח' דרש בר כפרה. זלת קפוץ קנה מינה. זלת, אם הדבר הוא זול, סחורה זולה, קפוץ, תקנה ממנה, הזדמנות לקנות בזול. טוב, כמובן, זו עצה טובה במסחר, אבל בשביל זה אני לא צריך גמרא, אני לא צריך בר כפרה, ייעוץ כזה. גם זה כל סוחר בגרוש יודע. רש"י אין רש"י אומר הרב יש רש"י מה? אחי גרסינן, כן. אם ראית פרקמטיה בזול, קפוץ וקנה מינה. ואסוף. תשמור שסופה יתייקר. מה שתוכל למכור ביוקר זה עסק טוב. כמובן זה משל. יש הרבה משלים אצל חז"ל. אז מה הנמשל? ההבדל שבין איש גס השכל ובלתי מיושר במידותיו לבין איש המשכיל ובעל מידות הגונות הוא שהשכל אין לו הכרה עצמית בכל דבר, על כן אין עמו קיים ללכת אחרי המפורסם, בין במידות, בין בדעות, בין בלימודים. ולפעמים מזדמן שהמפורסם בהרבה מן הדור יהיה ללא אמת. לא חתו, אל תדעו מן החלום של כל כך. אם כן, אנחנו מבינים שהוא רוצה לדבר כאן על אמות המידה של הטוב והרע. שיש אמות מידה אמיתיות אבל הן מזוזלות, זה לא סיבה להפקיר אותן. כולם מסכימים, כולם, כל האנשים הנורמליים ברוך השם בעולם מסכימים שצריך לעשות טוב ולא לעשות טוב, אבל איך אני מגדיר טוב ורע? תקנה, קיצור שולחן ארוך, תדע. זה נכון. אבל רוב המיני נשים אין להם קיצור שולחן ארוך. וגם בעם ישראל רובם אין להם. וגם אנשים יראי שמיים לא בדיוק. אז על פי מה הם הולכים? כך מחליטים מה טוב ומה רע. אפשר להחליט על פי תורה, אפשר להחליט על פי שכל. גם השכל זה טוב. אל תדבר בקול רם בטלפון ברחוב, באוטובוס. איפה זה כתוב בתורה? נסה לכתוב דבר כזה מתוך. זה דבר ישר. דרך ארץ כדבר תורה. נצטרך תורה משביל זה. לפעמים הגמרא אומר, למה לקרוא? סברה. נצטרך פסוק. זה עלבון להביא על דבר כזה פסוק. מבין לבד. אז יש שכל ישר. אבל אפשר לטעות בשכל הישר.
נכון, אפשר לטעות. גם בהבנת הקיצור של רחנו אפשר לטעות. תמיד אפשר לטעות. אז צריך להיזהר לא לטעות, זה נושא אחר, איך נזהרים. לומדים עם חברותא. הסיכוי ששניכם תטעו הוא כבר נמוך. אם יש לך סיכון לטעות 10%, אם אתם 2 זה אחוז. אם אתם 3 זה 10%. אם לומדים מתלמיד חכם, זה עוד מוריד. גם במדע אפשר לטעות. אז עושים מחקרים. ומחקר ביקורתי, ו10 מחקרים, ומחקרי על, כלומר, דבר שמבררים בשכל, שכל רציני, יש דרכים למנוע את הטעות. וגם בתורה יש דרכים למנוע. תלמד מחברותא, תלמד מתלמידי חכמים. אז אפשר לברר דברים בשכל או בתורה. אבל אז יש הבדל בין האיש גס השכל. הוא גס, הוא לא מבין, הוא מטומטם, הוא לא מעמיק, הוא לא מברר. מה נעשה? הוא כזה, יש הרבה כאלה. הוא נאיבי, הוא שטחי, הוא מאמין באמונות תפלות. הוא כמה אמונות תפלות, כמה. רפואה דמיונית, חלופית, זה 300 מיליארד דולר לשנה. מגלגל. אותו סכום כמו הרפואה האמיתית. אנשים מאמינים בזה, באמונות תפלות. בית חרושת לאמונות תפלות. גס שכל, מה נעשה? הוא בלתי מיושר במידותיו. אין לו מידות טובות. כי כמובן, כדי להשתמש בשכל, צריך מידות טובות. אדם אין לו מידות טובות, זה מעקם לו את השכל. זה משפיע על החשיבה שלו, מעקם לו את החשיבה. השוחד, טובתו של האדם, תסלף דברי צדיקים וכן הלאה, מרמה את עצמו בגלל מידות רעות. יש כזה סיפור, שני חברים קנו כל אחד כרטיס מפעל הפיס, יקר, 1,000 שקל, סיכמו, מי ש... יזכה בפרס, אם מישהו יזכה בפרס, מחלקים. אחד מוקדם בבוקר, יקשיב חדשה. ועוד עודל, מוצאים, מראה חברו זכה. במיליון. טוב, הוא בא דופק לו בדלת. מזל טוב, מזל טוב, בשורה טובה. כן, מה? זכיתי בפרס. אתה זכית. כן, כלומר, אנחנו זכינו. אז אנחנו. כן, סיכמנו בינינו, שנחלק. סתם אמרתי. מה סתם אמרת? כן, מה, אני צריך את הכסף. יש לי ילדים, וזה בת שמתחתנת, אני צריך לקנות דירה וזה. אבל הבטחת. לא חתמנו חוזה, צריך טוב. זה סתם אמירה. אסמכת באלמא לא קניא, ולא היה קניין. וזה אמירה באלמה, אבל אתה יוזל וצועק עליו. מה באמת? טוב, בוא נלך לרב, נלך לרב, בין לרב. כן, מה הבעיה? הוא החבר שלי, סיכמנו בינינו, עכשיו הוא זכה והוא טוען, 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 טוען. מה אתה אומר? לא, אי הבנה. זה לא אני זכיתי בפרס, זה הוא. אז זה הוא, כן, הוא הרב, אז מה? זה אתה. כן, אבל מה פתאום שאתן לו? זה לא היה קניין, ויש לי ילדים, ואסמכת לו קניה. אופ, הכל ידבר. שוכנעתם. השוחד.
יעבר עיניך חני. מה כדאי? כדאי ש... זה צודק שבמשק גברים יש להם מזכורת פי 20 ו-10, 20% יותר מנשים. תלוי אם אתה שואל איש או אישה. אישה להגיד למה, מה כתוב? לא, תראה, הוא אומר איש, לפעמים היא בהיריון, לפעמים היא יכולה, ותפל. זה בסדר שיש עשירים ועניים. כן, אבל לא, יש עשירים, הוא עובד קשה, אז מה, לא מגיע לו? וכן הלאה וכן הלאה. אז יש אחד, פילוסוף כלכלי אמריקאי, רולס, R-A-W-L-S, רולס, הוא אמר, צריך מה שנקרא מסך בהרות, veil of ignorance. עושים תרגיל מחשבה. אתה צריך לחלק, מזכורות, הכל הכל. אתה עוד לא נולדת. אתה עובר, ואתה לא יודע אם תיוולד, אני או עשיר, איש או אישה, בריא או חולה, ימני או שמאלני, יהודי או גוי, אתה עוד לא יודע. מה אתה אומר? איך לחלק? זאת אומרת, זה תרגיל מחשבי. כמובן, זה תיאורטי, כי כבר נולדתי. אבל נגיד, נגיד, בגלגול הבא. אתה לא יודע מה יהיה בגלגול הבא. אז זה נקרא מסך הבערות. וייל. וייל זה כזה ששמים על הפנים. כמו הקלה ששמה על הפנימה כזאת. אינומה כתומה. וייל אוף אינגלס. אז מה היית אומר? כדי להשתחרר מן השוחר. ועל פי זה נחליט. איך צריך לחליק מזכורות, איך צריך לחליק רכוש, איך צריך לחליק ניסוי, שיהיה צודק. אולי זה צודק ששוטר ירוויח יותר מנגר. עובד ביום, עובד בלילה, נסתכל. יכול להיות שהרופא מגיע לו יותר, למד 10 שנים קשה ויש לו אחריות, יכול להיות מאשר אדם שקורא ספרים, אני לא יודע, אולי כן, אולי לא, נדון, אבל צריך להיזהר שאיפה שאני עומד זה לא ישפיע עליי. מה אתם חושבים? אפשר לבנות סוכה בקומה, במרפסת, קומה ראשונה, ומי שגר למטה, שעושה צל. כן, למה לא? מה? מצווה סוכה, מה יש? שבוע, מה, 8 ימים, מה? מה אתה אומר? מה פתאום? מה? זה נראה מפריע, שאם זה מקום אחר. נכון, אתה גר מקומת קרקע, ואתה מקומה ראשונה. איך נחשת? רוח הקודש. אז המידות הרעות הן משבשות את השיפוט, את השכל. אז יש אדם יש לו שכל גס, וגם אין לו שכל גס. הוא מושפע על ידי מידות רעות. איך משתחררים ממידות רעות? היו חכמים למשל, באים שניים לדין תורה, אבל אחד הוא נראה סימפטי, הנה אחד נראה סימפטי, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נראה סימפטי, לא יכול להיות שהוא לא צודק, יש אחד משיבה אחרת, כן. הוא נראה לא סימפטי. איך אדם יכול לשלוט בעצמו, שזה לא ישפיע עליו. כתוב, לא תדע, פני דע, לא תדע, פני...
הרבי משיר וזה. אז היו החכמים היו שמים וילון, מסך בערות, כדי לא לראות. ואחד תמיד חכם ואחד אמר, זה משפיע. אז זה וילון. תראה, היה כבשת הרש, והוא לקח לו את הכבשה. מה אתה אומר, אדוני המלך? בן מוות הוא, ארבעתיים ישלם. זה אתה. נכון, חטאתי. למה הוא עשה לו את זה? מסך הבערות. לא מדובר עליך. האישה החכמה מתקוע, הבן שלי, הוא הרג את הבן השני, והבן השני, רוצים להרוג אותו. מה אתה אומר? נכון, נכון, אני אטפל בזה. אבשלום, תן לו לחזור. למה לא ישירות? מסובך. אבשלום, הוא הרג, כבר זה בנו, אבל, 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 אבל. לנסר בצורה כזאת, האישה החכמה מתקוע. שהוא לא יבין. כמובן, אחרי שאמרה לו הבן שלו, היא אמרה, נכון זה יואב בן צרויה שלח אותך? היא אמרה, כן, כן. הוא מיד הבין. מתפר. אז זה לא שלא סומכים עליו, וטמנים, טמנים לו פח. קשה לאדם להתעלם מן ה... מה שנקרא אצל בעלי המוסר, נקיות. גם אם הוא צדיק עליון, יכול להיות לכאן, יכול להיות לכאן. בגלל שזה בנו, הוא יקל. בגלל שזה בנו, הוא יחמיר. מסך הבערות. אם כן, לבן איש משכיל, הוא בעל בינות עגונות, יש לו שתי מעלות. גם שכל, גם מידות. מה ההבדל? הוא שהשחל אין לו הכרה עצמית בכל דבר. מה זה הכרה עצמית? לבדוק כל דבר לגופו של עניין. זה מוסרי, זה לא מוסרי. זה טוב, זה רע. הוא לא מסוגל. עם כל הרצון הטוב, הוא לא מסוגל. על כן, אז מה הוא עושה? אין אמו. כי אם ללכת אחרי המפורסם, מה זה המפורסם? מה שמקובל בחברה. אמות המידה זה מה שמקובל בחברה. אם כולם עושים מה כולם לא יודעים. אבל זה שטויות המקובל בחברה. מקובל בחברה להתלהב מאישה שהיא יפה ועושים פרס, האישה היפה, מיס, מיס לא יודע איך זה נקרא, מיס ישראל, מיס יוניברס. תגיד, אתם מטורפים לגמרי? לגמרי מטורפים. והייתה אישה אחת, היא קיבלה פרס שירה, אירוויזיון. אוי, איזה התלהבות. וראש הממשלה אמר לה, גיבורת ישראל. הוא מטורף לגמרי. זה גיבורת ישראל. גיבורת ישראל זה אשתו של השכן שגידלה 10 ילדים ובקושי. זה גיבורת ישראל. אבל ככה זה כולם. כולם אוהבים. זה אישה, אישה יפה. לא, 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 מקבלת. זה המפורסם. כולם עושים. פעם הייתי ברדיו בתוכנית, היו שם 3 רבנים. אחד מהמאזינים אלי ואחד מהרבנים. אמר לו הרב השני, איך שאתה מדבר, זה לא מקובל. מה זה לא מקובל? זה אסור. זה עבירה. ואם זה היה מקובל, אז אפשר? לפי הרמב״ם, מורה נבוכים פרק א', זה חטא אדם הראשון. אומר, אדם חכם שאל אותו,
האדם הראשון לפני החטא, הוא לא ידע בין טוב לרע, אחרי החטא הוא ידע בין טוב לרע. אבל האדם שלא יודע בין טוב לרע, הוא לא שווה כלום. ואיך בכלל אפשר לצוות אותו בין טוב לרע? הוא אומר, זה כמו בן אדם שעשה עבירה, ובתור עונש קיבל אוצר, הרי זה אוצר הכי גדול יודע בין טוב לרע. תשובה. לא, זה ירידה. לפני החטא, הוא ידע בין אמת לשקר. עכשיו, זה אחד, טוב לרע. מה זה טוב לרע? מפורסמות. מה שמקובל בחברה. לפני זה מוחלט, זה טוב, זה רע. למה במקום לרדת למדרגות, ארוך, יותר קצר, קופץ זה החלון? לא מקובל. ואם היה מקובל? אבל זה מסוכן. הרמב"ן אומר, לעשות עבירה זה כמו לשים ידו לאש. ואתה שם ידך לאש? לא, לא מקובל לשים. אבל זה רע. אז אנשים הולכים על פי המפורסמות. אז יש גם מחוקקים חוקים במדינה על פי מפורסמות, והשופטים בבית משפט פוסקים על פי מפורסמות. יכול להיות מפורסמות שהן נכונות. אמרתי שלא. תראה, אתה לא יכול לעשן במקום ציבורי. שכוח, יפה מאוד, יפה מאוד, כל הכבוד. לא כל המפורסמות הן לא נכונות. יש מפורסמות, יפה. זה לא מקובל, נכון? ברוך השם, ברוך השם. מעולה, מעולה. אז יש מפורסמות שהן אמת, יש מפורסמות שלו. לא בשלנו את המפורסמות. יש חוש בריא וזה. רק אמרנו שאי אפשר לסמוך על המפורסמות. הבעיה היא שאתה רוצה להילחם נגד המפורסמות. כבוד הרב, למה הרב אומר את זה? זה לא מכיל, זה לא מתחשב, זו לא פסיקה ידידותית, היא לא תתקבל. זה התנגשות בין אמת ושקר ובין מפורסם מקובל לא מקובל. מקובל שזה טוב, מקובל שזה רע. לפעמים זה לא רב פוסק, תראה, על פי הלכה, זה לא... לא נורא, עזוב, עזוב. לפעמים הרב אומר, אוי, יפה מאוד, יפה מאוד. לפעמים זה באמת לא בסדר, אבל אי אפשר להריב על כל שטות. בסדר, עזוב, עזוב. כמו שאומרים, הספרדים, חליק. חליק. אבל לפעמים אפשר לומר, חליק. הרבנים מדברים עם דברים שלא מתקבלים. זה לא מתקבל. אמרתי, יש לי תארון. במקום לשבת שנים בישיבה, ללמוד גמרא, שולחן ערוך, עבודה קשה, אני עושה לעצמי יועץ בענייני ציבור. שואלים אותי שאלה הלכתית, תבדוק איזה תשובה תמצא חן. עושה סקר מהר, כמה דקות, הוא אומר, התשובה הזאת תמצא חן, אני פוסק כך וכך. או, זה רב גדול. חוסך שנים, שנים לימוד, גמרא מסובכת, יבמות, זה, יועץ בדת קהל, יועץ דת. אז יש התנגשות. לכן, אז הוא אומר, על כן אין עמו כי אם ללכת אחרי המפורסם. הוא לא יודע לברר, לא בשכל ולא בתורה. הוא הולך לפי מה שמקובל, בין במידות, זה מידה טובה, זה מידה רעה. לא, זה בסדר. מותר, אתם מוכנים?
להוריד את כל התגובות על המאמרים באינטרנט, באתרים. לא, מקובל שיש תגובות. אבל התגובות זה מלא לשון הרע ועלבונות. ככה מקובל. אחרת לא יהיה לו פרסום, הפרסום שמחזיק את האתר. הוא חייב, הוא חייב. ככה מקובל. אבל זה מלא לשון הרע, זה מלא עלבונות ושקרים ושטויות והתנגחויות. ככה מקובל. מה יכול לעשות? ישנה את העולם. אפשר להגיד אמת למי שלא יקבל? אפשר לומר, אבל זה לא יתקבל. השאלה היא אם לומר בכל זאת. ודאי לומר. זה לא יתקבל עכשיו. זה יתקבל עוד שנה, 10 שנים, 50 שנה. אם אתה תשקר, זה אבוד. אם אתה אומר את האמת, רב מיושן, זקן, בקיבה, אבל בסוף זה יועיל. אתה יודע, יש משל על זה. קנה בזול, זה יימאחר ביום. זה הכוונה. עכשיו זה לא שווה. לא שווה, נכון? כל זאת, אתה לא צריך לשקר. אז מה, למה אם זה לא מתקבל? אז אפשר לומר את האמת? אפשר להסתיר את האמת? אז זה לא מתקבל. אז זה זול. לא שווה. אבל בסוף זה כן יתקבל. זה קשור לכנס. לא? שאם לא מקשיבים. נכון. שם זה משהו אחר. שם אומרים, אתה לא יודע להסביר עומק היהדות. אז אתה צריך לשבת יותר בישיבה וללמוד. אבל פה מדובר על ללמד טוב ורע. אז אתה צריך ללמד את הטוב שהטוב הוא טוב, הרע הוא רע, ולא להתרגש. אבל מי זה לא, בסדר. לא אומר שצריך לדבר על כל הנושאים, אבל סך הכל. לא להתרגש מזה, שכרגע זה זול. בסוף, יהיה יקר. ולפעמים מזדמן שהמפורסם בהרבה מן הדור יהיה ללא אמת. לפעמים. הוא לא מדבר בתקיפות, הוא לא אומר שהמפורסם הוא תמיד מוטעה, על פי רוב מוטעה, לפעמים. אמנם, בדברים שכל כך הרחיק כמה דור עד שרובו הסכים, שאין להם כמערך של דבר מזיק ומפחיד שראוי לברוח ממנו המלחמה החזקה. וראוי לו לאדם שתהא דעתו מעורבת בנבואיות. כלומר, יש דברים, אתה מדבר על הקירות, אנשים נעולים על זה, לא יקבלו שום דבר, חושבים שזה נורא. עזוב, חליק, אם זה לא דבר חמור, אם זה דבר חמור, אני לא שייך. תראה מה אתה אומר, אסור לנעוף, וזה... בזה אין חליק. אבל זה לא דברים כל כך. איך כתוב, הנח להם, מוטב יהיו שוגגים ולא מזידים. מותר לרקוד בשבת, שולחן ארוך, מהרמה, תן להם לרקוד, הם אוהבים לרקוד, וזה משמח אותם, ותן לרקוד. לא כזה חמור, יאללה, עבור הלאה. לא להתנגש על דבר כזה שהוא לא חמור. יש הבדל אם הוא חמור או לא חמור. אם הוא חמור, ודאי להתנגש. אם הוא לא חמור, אז לא. לא נורא. ראש הממשלה, הוא החליט לסגת לא לתקוף את עזה. כן היה צריך לתקוף, לא היה צריך לתקוף. כן, לא, כן, לא.
עזוב, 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 עזוב פה. הצפון. זה פי 100 יותר מסוכן. ואיראן, פי 1,000 יותר מסוכן. עזוב, עזוב. אם הוא יתחיל לעשות שטויות עם איראן, נדפוק על השולחן. אבל זה עזוב, עזוב, אתה לא יכול להריב על כל דבר. תן. לעולם תהיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריאות. רבנים הם אומרים שטויות, אבל זה אדם, זה אי אפשר. אתה לא יכול לנצח בכל החזיתות. פעם ישבתי שם, ראשי ישיבות יכוניות, כן. אחד אמר, תראה, פורים זה יום קדוש, פורים, פורים. לא לתת לתלמידים חופש בפורים ללכת הביתה. אלא לשבת הביתה, לשבת בישיבה וללמוד על הפורים, דברים עמוקים. אמר ראש ישיבה אחד, יאללה, תן להם ללכת. הם אוהבים להשתולל, הם אוהבים שטויות, אז תן להם ללכת הביתה, אל תעשה את זה מלחמות. הוא צודק. ודאי האידאל להיות בפורים בישיבה התיכונית וללמוד דברים עמוקים. אתה לא יכול להילחם בכל החזיתות, אתה צריך לבחור חזיתות חמורות, חזיתות פחות חמורות. אז הוא אומר פה, אמנם, מדברים שכל כך, מה, אתה יכול לבטל, אתם משלך כל מזה, חודש הארגון, איזה ביטול תורה, איזה בלגן, לפני חודש הארגון, חודש הארגון, אחרי חודש הארגון, שבת הארגון, לבטל. על פי משרד החינוך, יש חוק במשרד החינוך. אסור חודש הארגון. או שבת הארגון. טוב, אסור. אסור בגלל זה לבטל שיעורים. וכל הישיבות התיכוניות וכל האולפנות מבטלים. אז אחד עשה בגץ נגד משרד החינוך. אתה לא תצליח לנצח דבר כזה. אי אפשר בלי חודש. בסדר, לא נורא, לא נורא. מעשית כמה שיעורים פה, כמה שיעורים שם. מתלהב, מתלהב, תן, תן. אבל מי שרצה עכשיו יותר טוב לשבת וללמוד. תן להם מה שהם רוצים ותאכל ממנו תלונתם. משרד החינוך בכלל לא מתייחס לזה. הוא מבין שאי אפשר ללכת. תחנות רוח. אז מפורסם ש בהרבה מן הדור, אומנם דברים שכל כך הכי כמה דורות שרובו הסכים, שאין להם קים ערך של דבר מזיק ומפחיד. לא רק שהוא לא מבין שהדבר הזה לא אמת, אלא הוא חושב שהשקר הוא דבר גדול וחשוב והצלת הדור, והוא ננעל על זה וזה חיובי, ואתה הורס את הכל וסדר, סדר, עזוב, עזוב, עזוב. אל תלכם. אז המלחמה חזקה, התנגשות עצומה, כי הוא נעול על זה, על פי המפורסמות. טוב, ראוי לו לאדם שלדעתו מרבת מן הבריות, תבטח. ואם אין הדבר נוגע לערכים גדולים ששורשי התורה ופינות של סדר קיים בהם, אלא יכול להיות ער מן הישנים. מדברים עליו, מסכת דרך ארץ. אל תהיה ער בין הישנים, ישן בין הערים, לצוחק בין הבוכים, בוכים לצוחקים. זה כמו כולם. ואם כולם עושים רע. אם כולם עושים רע, בוודאי, לא לעשות כמו כולם.
אבל אם זה לא דברים חמורים, וזה... אז זרום, כמו שאומרים, זרום. כי זה לא נוגע לערכים גדולים של שורשי התורה ופינות של צדק פנים. אבל אם הגיע דבר רק שהדור העלה איזה חלק של התעסקות, ידיעה, חוכמה, לימוד וכישרון, והשפיל אחר ודברים שהם לא כאלה, הם כן נוגעים לערכים גדולים. הדור מעלה, מעלה למעלה למעלה. חלק של התעסקות, פעילות מסוימת, ידיעה מסוימת, חוכמה מסוימת, לימוד מסוימת, כישרון מיוחד, הוא מעלה אותם למעלה למעלה, אבל בשביל זה זבל. הוא עושה מזה עניין גדול מאוד, שאישה יודעת לשיר, אז היא גיבורת ישראל. בשפיל אחרת. אף על פי שהדבר ידוע, שכל כישרון תוספת ידיעה הוא טוב לעצמו. אלא מוסכם בדור בדור על דברים ידועים שאין להם ערך יקר. מה ללמוד תורה? זה ביטול זמן, זה ביטול תורה, זה לא... חבל, לא. אתמול, תראה, חזרתי בתשובה וזה, אחרי עבודה אני לומד ואני רוצה ללמוד בישיבה. נו, תלך. אבא שלי מתנגד, הוא אומר שזה בזבוז זמן. באמת גם אתה, 23, תלך ללמוד. אבא חושב שזה בזבוז זמן, אבל זה לא נכון. זה דבר חשוב מאוד. אז לא לשים לב מה שאומרים. אז יש לפעמים שהדור לוקח דברים שהם שום דבר, עושה מהם הרים וגבעות, יש דברים שהם הרים וגבעות, וזה מהם דבר קטן. ודברים חשובים וחמורים. אז לא לסמוך, ראוי לכל איש, אשר רוח בו, שיסומך אותם הדברים, לא על המפורסם, כי אם על מה שיתברר לו, בטוב טעמו, בטוב טעם בדעת, על פי תורה ועל פי שכל, ולא להיגרר. כי זה לא דבר קטן, זה דבר חמור. אז לא צריך לשים לב לדברים כאלה. מדברים פה על תוכחה? מה? מדברים כאן על תוכחה או על להקפיד במצוות? לא, להקפיד עצמו כן, אבל גם תוכחה. תוכחה ולדבר ולחנך ולהסביר. אז יש סוגיית התוכחה בשבת מנהי בערך, שהתוכחה זה לא פועל מיד. תמיד לוקח הרבה זמן, הרצל אמר, צריך להקים מדינה, וכולם צחקו, וזה לא מציאותי, וזה שטויות, וזה, אבל הוא המשיך, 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 המשיך. נו, תוותר, הם לא רוצים מדינה, אז שיהיה לא יהיה מדינה. אחרי 50 שנה הקימו מדינה. ועשה חוגים, ועשה בו, והתעקש, וזה. זה לא דברים של מה ורע. טוב תעמו, ועל פי רוב יקרה כי את אשר יחיק הדור הלא יתמעטו הדור שביודעים, וזה המקצוע. הדור הזה הוא לא לומד תורה בזבוז זמן. אז אתה ללמוד תורה? אל תגנע. הדור הזה, אני יודע מה, לא לומדים מתמטיקה באוניברסיטה. מתמטיקה ריק. אתה רוצה להתקבל לאוניברסיטה ואתה חלש בציונים? מתמטיקה. גם אם ציונים חלשים יקבלו אותך, כי זה ריק. אבל זה חשוב, מתמטיקה. אז תלך. זהו. למה תלך? כי זה חשוב. ודברים אחרים לא חשובים. הכל חשוב. זה חשוב וזה חשוב. אז תלך ללמוד מתמטיקה. זה בזול, יקבלו אותך, לא נברסים אותך, בלי איך קוראים לזה, כל המבחנים המסובכים, כי אף אחד לא בא. כי מה זה מה זה? X פלוס 2, X פלוס 2, שווה 0, שווה 0.
זה לא רק הוא בעצמו מודה שווה אפס. לא, לא, לא. בלי מתמטיקה, אין לך מתמטיקה שימושית, אין לך פיזיקה תיאורטית, אין לך מחקר, אין לך פיתוח, אין לך כלכלה, אין לך צבא, אין לך כלום. הרבה אנשי, ברוך השם, יש בארץ אנשי מדע. אבל חלק הרבה גדול זה יבוא מחוץ לארץ. מאמריקה, מרוסיה, מכל מיני מקומות. בסדר, גם הם יהודים טובים וצדיקים. אז זה מזולזל למקצוע הזה. אבל המקצוע הזה הכרחי. איזה מקצוע הכרחי? כל המקצועות הכרחי. אבל אתה רואה שהמקצוע הזה מזולזל. קפוץ. הנה. תיכנס למשבצת. אל פי רובי יקרה. כי את אשר יחריק הדור, מזלזל, הלו יתמעטו הדורשים ויודעים, וזה המקצוע. הם לא לומדים מתמטיקה, או להבדיל תורה. אבל אין לך מקצוע והשלמה שלא יצריך לכלל תיקונו של עולם. אבל כל מקצוע הוא הכרחי, הוא משלים. אי אפשר בלעדו. על כן, בהתמעטו מן המידה הראויה, ודאי הורגש החיסרון העצום שיש בידי הידיעוי. זה חמור מאוד שלא לומדים את זה. אבל זה לא באופנה. הנה, מפורסם, מילה מקבילה. זה לא באופנה. אז מה אכפת לי אם זה לא באופנה? אנחנו הולכים לפי האופנה. יש אופנת הלימודים, יש אופנת הביגוד. הולך עם ג'ינס קרוע, תגיד, אתה מטורף לגמרי. מטורפים לגמרי. קונה ג'ינס קרוע. וזה עולה הרבה כסף. אתה לא יכול לקרוא לבד, כי זה בורח. אבל מי שמלמדים אותך באינטרנט, איך לקנות ג'ינס רגיל שוב וזול, ולעשות אותו קרוע, בלי שהקריאה תברח. פעם היה ג'ינס משופשף. נהיה מטורפים. גם אז לימדו עניים איך לקנות ג'ינס רגיל ולעשות אותו משופשף. שופרים אקונומיקה קצת. לא הרבה, אחרת הבד מתפורר. יש הדרכה. זה בשביל עניים, עשיר, הוא קונה ג'ינס משופשף אוריגינל. היו פעם מכנסיים צרים לגברים עם כיסים קדימה פה. אי אפשר להכניס כלום. אז אדם הולך ביד עם ארנק, חבילת סיגריות, מצית, מפתחות, הולך ככה. למה אתה לא שם בכיס? זה לא נכנס. אז בשביל מה יש כיסים? זה מטורפים, מטורפים. אבל זה האופנה. מה, הוא יעבור על האופנה? אז כמו שיש אופנת הביגוד, יש אופנת המקצועות, וכן הלאה. אז אתה צריך, אם אתה רוצה להיות פוסק הלכה, יועץ אופנת פסיקה. מה האופנה? שמותר או שאסור, סקר דעת קהל, מותר, אסור, כן? לא, לא, כל דבר. ומי ישיב אבדת העולם? מי ישכיל את הדור במה שחסר לו? תשובה, מי שלא הביט על המפורסם. הוא לא שבוי, אופנה. ומהכרה פנימית, בחר במה שיסייעו לבבו להשכיל בזה. הוא פועל על פי ההבנה, השכלה, המכה. לא להיות משועבד. אברהם אבינו
אברהם העברי, כל העולם מעבר אחד, והוא מעבר השני. הוא ממש לא היה אופנתי. ממש. הפוך מכל כדור הארץ. אבל הוא לא. הוא לא נכנע למה שאחרים אומרים. היה לבד. נגד כולם. לקח את הצלמים, שבר את הצלמים, וכן הלאה. גם עם ישראל, בהיסטוריה, גם אותו דבר. לא נכנענו לאופנה של הגויים לגבי הרבה דברים. טוב, עד כאן היום.